מה קורה יוטיוב? כאן אקילה ביטס. היום אנחנו הולכים לבנות ביט, לא יודע איזה, נבנה אותו עם 5 shots. זה בעצם קיט שלי של סאונדים, זה לא דראמס קיט כמו רוב הדראמס קיט שלי, זה קיט שהוא של סאונדים. הרבה מכם פונים אליי ומאוד רוצים את הקיט הזה, רוצים אותו בחינם, שזה בסדר, זו זכותכם. בואו נעשה דיל בינינו. יש לערוץ הזה 1000 פלוס עוקבים, זאת אומרת שאם כל ה1000 האלה יעשו צפייה אחת, אנחנו מגיעים ל1000 צפיות בקלות. אני אומר, אקילה, אל תהיה גרידי, 500 צפיות זה גם בסדר. אז הדיל הוא כזה, אם הסרטון הזה יגיע תוך 24 שעות, זה תלוי בכם, זה רק תלוי בכם, אתם אחראים על זה. בואו נראה כמה אתם רוצים את ה5 shots הזה. אם הסרטון הזה מגיע תוך 24 שעות ל500 צפיות, כל מי שכתב תגובה בסרטון מקבל את הקיט הזה בחינם. 500 צפיות תוך 24 שעות, אתם מסוגלים לעשות את זה. וכל מי שכתב תגובה, אם לא כתבתם תגובה, אני לא יודע שאתם רוצים את הקיט הזה בחינם. סבבה? הבנו מה החוקים? לפני שנתחיל, אל תשכחו לעקוב אחרי ערוץ יוטיוב המטורף הזה אם עדיין לא עקבתם. אל תשכחו אותי באינסטגרם, אקילה ביטס. אין לי פתיח, אני לא מאלה שעשו פתיח. יאללה, בואו נתחיל. אז ברור שאנחנו הולכים לעשות ביט עם 5 shots. בא לי איזה בל כזה. לפעמים הלופ דולק, חשוב שהוא לא יהיה דולק. לפעמים בטיים יש טיים, חשוב להוריד את זה, כי אז מה שקורה זה שבעצם הוא לא מנגן לכם בשום סולם. אז עושים נון. בואו ניכנס לפיאנו רול. הופה. זה לא רע בכלל. בוא נכניס אותו למיקסר כבר. אני מאוד אוהב לשים ריברב, זה כבר ממלא את החלל כזה. הפטיים גם מוסיף קצת מהנמוכים. הופה. היי. היי. זאת התחלה טובה כבר. איזה עוד סאונד אני רוצה? קח את הפסנתר הזה. אתם רואים הוא בלופ, תורידו את הלופ. מורידים את הטיים למרות שהוא בלי טיים. שיהיה. בואו ננגן איתו. הם לא תמיד באותו סולם, אז חשוב, אתם רואים, אני לא בדיוק מצייר על אותו אחד, אבל באוזן זה נשמע טוב. משהו אפלולי כזה. אני משאיר אותו באוקטבה הנמוכה, אולי נוריד גם את הבלז? מעניין. זה לא רע בנמוך, זה לא רע בנמוך. לא, אני אעשה רק EQ. נהיה קצת יותר נקי.
אתם מבינים? יש... זה הקטע ב-EQ. לא שומעים את זה, אבל יש איזה לכלוך כזה שנשרח כי הורדנו את זה. כשחותכים את זה, זה נהיה שקט. עוד סאונד. קח את הפסנתר הזה, גם הוא בלופ, תורידו אותו. הוא יש לו גם כן איזשהו אקו, אז אני אוהב לפעמים לחתוך. שהוא ייעצר קצת יותר מהר. מה קורה פה היום? לאיזה כיוון אתם רוצים שאני אקח את זה? דברו אליי. דברו אליי. לא שומע. מה? טראפודריל. טראפודריל, מהר תצביעו. מהר. סתם, אנחנו לא בלייב. בואו נראה. בואו נעשה לזה קוויק אקספורט. רוורס, נראה מה זה אומר. וואלה, אני לא בדריל היום, לא בא לי דריל. טוב, לא אוהב לעשות ספליט צ'אנל, אני אוהב לעשות ככה. את זה, טיק טק. מביא אותם לפה. יאללה, טופים. גם את הטופים נעשה עם 1K שהוא בחינם. היה מטורף. גם אותו טיפה נחתוך, שיהיה קצת יותר טייט. טייט. אוקיי. צריך לעשות את זה על חצי. כאן אחד. וכזה. גם פה כזה. אם נעשה את זה חלקי חצי, נעשה לנו כזה. הבנתם? וללמטה. או! יס! קיק או 808 קודם? תצביעו מהר, תצביעו. קיק או 808? לא מצחיק, אה? 808. וואה. מה זה? לפעמים אני שוכח מה אני נותן, איזה... מה זה ה-808 הזה? וואו.
goodness. בואנה, 1K זה קיט קשוח. קיט קשוח. יאללה. נעשה לו מיקס בקטנה כזה, כי 808 עם הקיק קצת מתערבבים לנו. קודם כל בוא נעשה EQ קטן ל-808. ונעשה לו גם איזשהו סייד צ'יין, ככה זה ייתן לנו קיק יותר נקי. אם נשארתם עד עכשיו בסרטון, אני הולך לגלות לכם כמה טריקים יפים. כרגע אין ממש מיקס, בטח לא מאסטרינג לדבר הזה. אבל איך אתם יכולים לדעת אם הלבלים באמת טובים? אחד הטריקים לתוך הסיפור הזה הוא להגיע למאסטר צ'אנל ולעשות אותו עד הסוף ימינה, זה בעצם הופך אותו למונו. ברגע שהוא מונו אתם יכולים לשמוע איזה צליל קצת יותר חזק מכולם. הוא מאוד חזק. בואו נעשה את זה ככה. אולי נרים קצת את הפסנתר הזה. תן לו אולי גם קצת ריברב. אוקיי, שלושתם די ממוקססים טוב. קיק. סבבה. 808 טיפה להרגיע. סנר. עכשיו אם אני אחזיר את זה לסטריאו, זה די מאוזן, אתם מבינים? זה עדיין לא מושלם, אבל יש איזשהו רפרנס לתוך הדבר הזה. וואלה, זה אחלה ביט. אחלה ביט שבעולם. 5 shots ו-1K. בעצם את 1K כבר יש לכם בחינם. אם את 5 shots אתם רוצים בחינם ונשארתם עד כאן בסרטון הזה, 500 צפיות תוך 24 שעות, מה שאומר עד מחר באותה שעה שהסרטון יצא, ומי שכתב תגובה. אם לא כתבתם תגובה אני לא יכול לדעת שאתם רוצים את 5 shots. אז 500 צפיות ותגובה. בואו נראה מה אתם מסוגלים, יוטיוב. Let's go! תודה רבה שהייתם איתי בעוד סרטון. הקילהביטס אוהב אתכם. יאללה ביי!